בלעדי בדרום רק בבית של נחמה. בסרטון הבא נסביר לכם כיצד פועל המכשיר פורץ הדרך לטיפול בקינים, אשר פותח באוניברסיטת יוטה שבארצות הברית. המכשיר החדשני בעל הפטנט העולמי מטפל בקינים וביצי קינים בבטיחות ויעילות בטיפול אחד של 30 דקות בלבד. הטיפול נעשה ללא שום חומרים כימיקליים, רק אוויר חם בטמפרטורה מבוקרת. הטיפול באוויר החם מתופעל על ידי מטפלת מוסמכת ומופנה ישירות לקרקפת בטמפרטורה נמוכה, ממייבש שיער ובקצב גבוה הרבה יותר. באמצעות ראש המכשיר, אשר תוכנן והוצב במיוחד כדי לחדור את השכבה הקשה של השיער ולהוציא אוויר חם ישירות לקינים או לביצי הקינים שלרוב נמצאות בקרקפת ובשורש השיער, ובכך להרוג אותם על ידי ייבושם. מעל 100,000 טיפולים שבוצעו עד כה במכשיר הוכיחו כי המכשיר מספק טיפול בטוח, מהיר ואפקטיבי ביותר לחיסול כל שלבי הקינה וביצי הקינים. רק בבית של נחמה הטיפול המהפכני למלחמה בקינים וביצי קינים.